הכנה לשינה. האדם צריך תמיד לבדוק עצמו אם הוא עובד לתועלת השם, כלומר שהשם יהנה. זאת אומרת שהוא רוצה להחליף את אהבת עצמו ולהגיע לאהבת השם. כי רק על ידי זה הנבראים יגיעו להמטרה שבשבילה נבראו, המכונה להיטיב לנבראיו. לכן, אלו אנשים שרוצים להגיע לאהבת השם, הגם שעדיין המדרגה הזו רחוקה מהם, והם רוצים על כל פנים להגיע לזה, כבר נקראים אוהבי השם. רבש, מהו עניין איסורים בעבודה?